שלום לאיציק ג'ני, מיד נשוחח על סטארט-אפים מעולם הנדל"ן. שלום וברכה. אך קודם לכן אנחנו עם הסדרת זכויות החקלאים בקרקע. שלום לעורך דין רם גל, מומחה לקיבוצים ומושבים. שלום רב. אהלן, מה שלומכם? מדובר למעשה עכשיו באיזושהי עלייה וקוץ בה. הולכים לקבל זכויות, אבל צריך, הקיבוצים, אבל צריך להשקיע. נכון, אנחנו מדברים למעשה מבחינת הקוץ בה שבעלייה, אנחנו מדברים גם בקיבוצים וגם במושבים. בגדול מדובר פה על ההסדר שבא לידי ביטוי ב-2008 בהחלטה 1155 של המינהל. בוא תספר פחות או יותר מה. ואחר כך ב-2011 בג"ץ אישר את רובה. בגדול, מהות ההסדר מדבר על עיגון זכויות החקלאים בקרקע. עיגון זכויות החקלאים זה אומר שמי שיצטרף להסדר הזה, שהוא אגב וולונטרי, זאת אומרת לא חייבים, אבל מי שיצטרף להסדר, אז ראשית הוא צריך לעמוד בכל מיני תנאי סף כדי להיכנס להסדר הזה, וברגע שהוא עומד באותם תנאים, אז יש לו כל מיני זכויות כמו, קודם כל חוזה חכירה ישירות מול המינהל, כבר לא חלק מאיזשהו חוזה משולש, סוכנות, מינהל, אגודה, חוזה חכירה לדורות ישירות מול המינהל, על 375 מטרים שהוא יכול לבנות בקרקע בלי דרישה של רצף בין דורי, זאת אומרת לא חייב דווקא לבן ממשיך או לאבא, הוא יכול עבורו, עבור קרובו בבית אחד או יותר, תלוי לפי מה שהוועדה מאשרת, אבל אחד התנאי הסף זה שצריך להסדיר את כל חריגות הבנייה. עכשיו, חריגות בנייה זה מילה שאנחנו מכירים במשך הרבה שנים, בהרבה פסקי דין כתבו על זה שזה הפך להיות מכת מדינה. אנחנו שמענו על אלה שמפצלים דירות, שמענו על אלו שסוגרים מרפסות, בונים פרגולות, וגם שמענו על אלו בונים האנגרים ללא היתר. אבל זה הגיוני לבקש לסדר את חריגות הבנייה, יש פה היגיון. בדיוק, יש פה היגיון, זה נשמע נורא הגיוני. עכשיו, צריך אבל להבין ומה המקור בסופו של דבר של אותם חריגות בנייה. זה לא רק אנשים שהם עבריינים ומחליטים להיות פורעי חוק. בסופו של דבר כל הדברים האלה מגיעים מאיזשהו צורך קיומי, איזשהו צורך אמיתי של אנשים לשכן את הילדים. זה לא מצדיק עבירה על החוק. שום דבר לא מצדיק עבירה על החוק. אני לא בעד עבריינות. ברגע שאתה דורש ממגזרים מסוימים לבטל חריגות בנייה, אתה צריך לדרוש מכולם. ואתה דורש מכולם. אבל אתה גם רואה שבהרבה מקרים, למשל, חוק התכנון והבנייה משתנה בשביל שתהיה את האפשרות לבנות פרגולות בצורה קלה יותר. חוק הפרגולות, חוק המרפסות, כל השינויים האחרונים בחוקי התכנון והבנייה, הם באים להקל ולעודד אנשים למעשה. בסדר, גם זה מקל עם כולם, זה לא חל על אוכלוסייה מסוימת. החוקים מתאימים את עצמם למציאות. עכשיו אין ספק שבצד ההתאמה של החוקים למציאות, באה גם האכיפה. אני אתן לכם את הסוכריה, אבל יש את המקל ויש את הגזר. אז בגזר אני בא ומתקן לכם חוקים, הכל בסדר, בשביל שיקל לכם על החיים, אבל מצד שני, העבריינים, תסדירו. אני חושב שזה הוגן מאוד. אין לנו ויכוח בכלל. החקלאים, מה הרוב באמת עושים? עכשיו, מה בעצם הבעיה? אנחנו מדברים פה על תופעה של המון שנים בעצם. אנשים נאלצו לשכן, אני אומר נאלצו, לא אין התיישנות וחריגות בנייה. לא, אין, זה עבירה פלילית. לא במובן של אני מצדיק את זה או משהו כזה. עבירה זה עבירה, וזה עבירה על פי חוק התכנון והבנייה, ובן אדם שמובא לבית המשפט, הוא נקרא נאשם. זה לא תביעה כספית אזרחית, זה תביעה מעין פלילית. אז החקלאים אכן יתקנו את אותם ליקויים? יש להם פה עכשיו, הם ימצאו את עצמם באיזשהו סוג של מאזן אימה ומאזן אינטרסים. מצד אחד, יש פה הזדמנות יפה, הזדמנות מעניינת, לפתור כל מיני בעיות. אם אני נכנס להסדר הזה, אז אני יכול עכשיו לשכן את הילדים. אני יכול... צריכים לעשות בעצם. בעיית הבן הממשיך נפתרת באופן חלקי. אבל מצד שני אני צריך לטפל בחריגות בנייה. עכשיו, לטפל בחריגות בנייה, מה המשמעות? המשמעות זה זמן, המשמעות זה כסף, והרבה כסף, וזה מודדים, ואדריכלים, ועורכי דין, והרבה זמן, והרבה בירוקרטיה, וברוך השם, אצלנו במדינה, בירוקרטיה לא חסר. לא. אז יש לנו זמן, ויש לנו כסף, והרבה כסף, ואז הם יצטרכו לשבת ולשקול. אוקיי. עכשיו... לפחות יש להם עכשיו מה לשקול. יש להם הרבה מה לשקול, אבל זו אכן התקדמות, יש פה התקדמות? יש התקדמות, ואני מאמין שבמאזן הזה, בסופו של דבר, ברגע שתגיע הסנונית הראשונה,
אז יראו שזה כדאי, יראו שזה שווה את זה, וכולם יתאימו את עצמם למציאות הזו. אנחנו מאחלים שיהיה להם לחקלאים ולבני המושבים רק טוב. אמן. תודה רבה לך, ערן.